בעוד כמה ימים האופרה עאידה של ורדי את מצדה. בעקבות ההצלחה הגדולה של נבוקו למרגלות המצדה בשנה שעברה, החליטו באופרה לעשות זאת שוב. גם למדנו ממה שעשינו בשנה שעברה, ועשינו הכל יותר טוב ויותר יפה. פולנים מגיעים מכל העולם, מכל מקום שתחשבי עליו. התזמורת היא התזמורת שלנו, תזמורת צימפונית ראשון לציון, תזמורת האופרה. המקהלה היא המקהלה שלנו, מקהלה ישראלית. יש ניצבים, שחקנים, להקת מחול בדואית מערד של 40 רבנים. בסך הכל כ-70,000 איש. שזה, כמו שאמרתי, חשיפה בלתי רגילה. יגיעו כ-3,000 תיירים מחול. אני חושב שאולי רק האפיפיור הצליח להביא כל כך הרבה אנשים בבת אחת. עלות הפרויקט העצום הזה מוערכת ב-15 מיליון שקלים. מאות רקדנים וניצבים